לפני שנתיים הייתי חייל משוחרר, בלי תואר, בלי קשרים, ובלי שמץ של מושג מה אני רוצה מהחיים שלי. חודש אחרי שפתחתי את העסק, עשיתי כבר את ה-9,000 שקל הראשונים שלי. 4 חודשים אחרי זה, כבר סגרתי חודש עם 60,000 שקל במחזור מחירות. ברגע שראיתי כסף בחשבון בנק שלי, הבנתי שאין דרך חזרה ויש פה משהו באמת גדול. זה אחד התחומים שכמעט ואף אחד לא מדבר עליהם. הביקוש בשוק, לעומת האנשים שעושים את זה, זה פשוט מטורף. כאן הכל פתוח והכל אפשרי, וזה בדיוק מה שאני עשיתי. אנחנו חיים בתקופה הכי מטורפת שהייתה כאן אי פעם. תקופה שבה כל ילד בן 15 יכול לפתוח את המחשב, לחבר את האינטרנט ולהקים עסק מהחדר. מבחינתי, מי שלא נכנס לתחום הזה עכשיו, בזמן שבינה מלאכותית עושה חצי מהעבודה על משהו שבעל עסק מוכן לשלם עליו אלפי שקלים וגם עשרות אלפי שקלים, פשוט פרייר. אני הולך להראות לכם בדיוק איך להיכנס לתחום, איך לבנות את האתר הראשון שלכם ואיך לייצר כסף מבניית אתרים מאפס, וכל זה בחינם לגמרי.